מה? רציני את עושה את זה? כן, כן, נו. בסדר. איך לרשום את זה היה כתבה בהיסטוריה מטומטמת, זה אמיתי. מה יש שם? מה יש לי? תראי לי מה יש פה. תשמחי קצת. תשמחי קצת. לא! רויטל! היא אוכלת מנדוס ושותה קולה! נו, אז מה? מתים מזה! נוציא כבר! תוציא את זה! תמיד הכל יהיה מתמרות! לא! למה זה לא בפה? עכשיו נשדוק. לא עשיתי את זה כבר קרה. נשדוק. אני באה לזה מאחריותי כפרה. תקראתי למאחריותי חצי מאחריותי. אתה לוחלת פרטים גרדי. נו, לא. של השפריט עליי. לא קורה כלום! וואי!